מסיימים י"ב, מתרגשים, נהנים. הגיע הסוף, הגיע הזמן. עוד מעט, יכבו האורות, והזיווקים יהיו באוויר. אני רוצה לברך את הבוגרים, 418 בוגרים שמסיימים השנה מחזור נ"ח אצלנו בבית הספר. ברוכים הביתה, רגושים ודי, מה לומר על יום שעבר? אנחנו מדברים על מחזור מאוד איכותי שעשה דברים מאוד מאוד יפים למען הקהילה ובבית הספר. לאורך כל הדרך המרתקת הזאת ועל אף גודלו של בית הספר הצלחנו ליצור אווירה משפחתית וחמה. אכפתיות ותמיכה אישית אותם העניקו המורים והצוות הבית ספרי באהבה ובמסירות. עם סיום לימודיכם אתם יוצאים אל העולם וברשותכם המטען הערכי, המוסרי והחינוכי שאספת, בכדי להתמודד עם המציאות בכוחות עצמכם. אני מאחלת שכל אחד יחלום הכי בגדול שיש ושיגשים את עצמו לחלוטין. אנחנו אוהבים אתכם. בהצלחה.